אבל אם אתה אומר, לא, אני מבין שאין לי בעיה, ואני רוצה להרגיש שאין לי בעיה. זאת אומרת, אתה רוצה להחז בחוויה מוגדרת. אז כדי לחוות את החוויה המוגדרת, מאחר שאתה נמצא בעולם של הגדרות, המוח שלך הוא לא חושב על דבר מפוכו, אלא הוא חושב או על הדבר או על היפוכו, או על יש או עליהם. לכן, כדי לחזק אצל עצמך את החוויה המוגדרת, אתה צריך לעשות פעולות שמבטאות את החוויה המוגדרת. אם בדוגמה החלטת שאתה... אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה מבין שאתה אוהב את אשתך. מבין את זה. מבין שאתה אמור לאהוב אותה. אבל, אתה לא מרגיש שאתה אוהב אותה. אתה אומר, למה אני לא אוהב אותה? אבל אני מבין שאני אמור לאהוב אותה. מה אתה אמור לעשות במקרה כזה? אז, אם אתה אומר, אוקיי, אני מבין שאני אמור לאהוב אותה, אני לא חווה שאני אוהב אותה, ואין לי את זה שום בעיה. אם אין לך את זה שום בעיה, אוקיי, אז זה שום בעיה, שום שאלה. אבל אם אתה אומר, לא, אני מבין שאני אוהב אותה, שאני צריך לאהוב אותה, אבל אני גם רוצה להרגיש שאני אוהב אותה. מה שאתה צריך לעשות, זה לשאול את עצמך, אם הייתי אוהב אותה, מה הייתי עושה? קונה לפרחים, בבקשה לך תקנה לפרחים, וככה אתה מכריח את עצמך, אונס את עצמך, לחוות את מה שאתה מבין. כי אם אתה הולך ועושה פעולה בעולם המעשי, שנובעת מההבנה בעולם המחשבה, אז אתה בעצם מכריח את אתה מכריח את החיבור שבין שני העולמות האלה. עכשיו, למה, מה הסיפור פה שמאחורה? שהבן אדם, השאלה עד כמה הוא גשמי ועד כמה הוא רוחני. עד כמה הוא מופשט ועד כמה הוא ממשי. עכשיו, אם בן אדם אצלו הכל מופשט, יש לו חשיבה מופשטת, הוא בן אדם שכלי וכו' וכו' וכו', שגם בזה יש דרגות ועוצמות. אז הוא, זה פחות משנה לו מה הוא עושה בכלל. עשה, לא עשה, כן עשה, זה לא משנה בכלל, זה לא משפיע, זה כמעט לא משנה לו את החוויה מה שקורה. מה שקורה, יש בן אדם שהוא במופשט, בחשילה מופשטת, שזה כמעט לא משנה מה קורה, זה לא משנה לו את החוויה. מה שהוא יחווה, טוב או רע, זה בכלל תלוי בדברים אחרים. זה לא קשור בכלל אם הוא יסרף, או אם הוא ינצל, או אם הוא יהיה חולה, הוא יהיה בריא, הוא בכלל לא משנה לו את החוויה. מה שמשנה לו את החוויה, תהליכים פנימיים, שלא עם עצמו, אני רוצה, אני לא רוצה, למה אני רוצה, איך אני רוצה, ואתה נותן בכלל סיפורים אחרים. חולה, בריא, כואב, לא כואב, זה ניח, זה שולי. זה סתם כזה בשביל הנוי, בבית. עכשיו, בן אדם כזה לדוגמה, הוא לא צריך להתעסק בעשייה. הוא לא צריך לעשות הרבה כדי לשנות אצלו את החוויה השכלית, את החוויה הממשית, כי אצלו ברגע שהוא מבין משהו, אז מאחר שהוא משתחווה בבוקר להבנה, אז אם הוא הבין, אז הוא גם חווה. אבל אני לא מדבר על מופשט, כי מופשט אתה לא חווה, לצורך העניין. אני מדבר גם על בן אדם שהגיע למרכאות, אבל בסוף הוא עדיין חי בעולם, ובעולם השכל הזה עובד בצורה מוגדרת, ואז במילה, אם הוא מבין משהו, אז הוא חווה אותו, ואנחנו עדיין בדברים מוגדרים. זאת אומרת, הוא חווה, אני רוצה לכאוב. אם הוא חווה, אני אוהב, אז אני אוהב. כאילו, אם הוא אומר, אני צריך לאהוב, אז הוא באמת חווה את האהבה. אין דבר כזה שהוא מבין שהוא אוהב, אבל הוא לא אוהב. אין דבר כזה. ואם הוא אומר, אני מבין שאני לא אוהב את זה, באותה שנייה הוא לא אוהב את זה. כאילו, הוא לא צריך לעשות פעולות או משהו. בשנייה שהוא הבין, הוא חווה. אין את הפער. אלא מה? שיש אנשים שאצלם, הממשי יותר הוא לא ההבנה, הממשי יותר הוא הפעולה. זאת אומרת, זה פחות משנה לו מה הוא מבין, משנה לו יותר אם יש לו או אין לו, משנה לו יותר מה קרה לו, מאשר מה הוא חושב על מה שקרה לו. זאת אומרת, יש בן אדם שהוא בבוקר אומר, לא משנה מה יקרה לי, משנה מה אני אחשוב על זה. יש בן אדם שאומר, לא משנה מה אני אחשוב על זה, אני רוצה שיקרה לי טוב. יש בן אדם שבועטים ואומר, אך, למה בעלת? ויש בן אדם שבועטים ואומר, אך, למה לא רציתי איזשהו בעל בי? תלוי איפה הראש שלה נמצא. אבל אם הראש שלה נמצא בלמה לא רציתי איזשהו בעל בי, אז זה לא משנה בכלל אם הוא בעל בך או לא, זה משנה מה רצית. אבל אם הראש שלך נמצא בלמה הוא בעל בי, אז הראש שלך בלמה הוא בעל בי, לא בפנימי, בחיצוני. עכשיו, הרעיון הוא שככל שהבן אדם נאחז יותר בחיצוני, ככל
החיצוני, הממשי, משנה לו, אם עכשיו אתה בא הביתה, והביתה תורות הוא נשרף בלעבות. זה משנה לך את התחושה, או שאתה אומר, טוב, מה אני חושב על זה? מה דעתי? אתה, מה אתה חושב? כן יכול להיעזר או על ידי הגדלת השכל או על ידי שינוי ממשי בעולם הממשי, שזה אומר שהוא יצטרך להביא לעצמו מה אני מבין. אוקיי, אם הייתי מבין את זה יותר, מה הייתי עושה? תעשה את זה, זה יגרום לך להבין את זה יותר, יגרום לך לחוות יותר את מה שאתה מבין, ואז במילה אתה תהיה פנוי רגשית להבין יותר, אולי אפילו להבין שזה לא נכון. בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר זה שלפעמים צריך לעשות שינוי ממשי כדי לשנות במוח את החיבור שבין ההבנה לבין החוויה. מה אתה מבין בסיפור הזה? לגביך. בבית, ככל שאני הספר שלי מבורר, אז ככה הפער בין ההבנה להרגשה מצמצם. ככל שהספר שלי מבושם, ככה הפער גדול. מה שהבנתי. אוקיי. ומה עושים כדי לחבר בין ההבנה לבין החוויה הממשית? מי שנגיד... מה זאת אומרת חווה ממשית? אם מרביצים לך, אז בעיני האדם זה נקרא ממשי. כמו שאתה יכול להגיד אם מרביצים לי, זה בכלל חווה מופשטת, זה בסך הכל מחשבה. אם אני רוצה אותו או לא, אז זה ממשי. אבל זה שמרביצים לי, זה רק מחשבה בכלל. שואל איך אתה תופס את הדברים. אוקיי, מה ממשי יותר? הכאב על זה שמרביצים לי, או זה שאני חושב על זה שמרביצים לי? המחשבה היא ממשי, או כאילו המכה היא ממשי? איך אתה חווה את זה? הרביצו לי, נגעתי, נגיד שאתה עכשיו מחזיק את זה, אתה אומר, נגיד שעכשיו אתה מחזיק משהו, אתה אומר, אני מרגיש אותו ממש, או אני חושב עליו ממש. יש מה שאת אומרת, אני מחזיק את זה. לא, אני לא מחזיק את זה, אין שום הבדל בין להחזיק את זה לבין לראות את זה. ההבדל הוא רק בעד כמה זה ממשי לי המחשבה, זה הכל. זה כל הסיפור, זה המחשבה שהיא יותר חזקה, והמחשבה שאני רואה. יש שאני רואה את השולחן, יש שאני נוגע בשולחן, אבל מה ההבדל? אני ממש לא אומרת מה, פה אתה רק רואה, פה אתה נוגע ממש. לא. פה אתה חושב שאתה נוגע, פה אתה חושב שאתה רואה. פה אתה חושב יותר ממשי את המחשבה. זה כל הסיפור. אז בן אדם כזה, מה איתו? איך הוא מחבר בין ההבנה לבין החוויה? אז אצלו צריכים למצוא שינוי. שינויים מרושמים או מעשיים שקשרו את ההבנה. אתה לא קיבלתי מבחינה מעשית מה זה אומר. נגיד בדוגמה של הבית. נגיד אחד שהאחוז בבית חזק מדי. אוקיי, אז בוא נראה. נגיד שיש לו הבנה. הבנה שאומרת... לא, בוא נשאר לך. איזה הבנה הוא רוצה לחזק? בוא ניתן דוגמה. איזה הבנה אתה רוצה לחזק אצל עצמך. עכשיו רק תזכור, טוב, אני רוצה להסביר משהו. במבחינה מוחלטת, אתה לא צריך לחזק שום הבנה. למה? כי אין הבדל בכלל בין ההבנה לחוויה הזאת. אבל מה זאת אומרת אין הבדל? אבל בהבנה אני מבין שאני צריך לא לכעוס, בחוויה אני כועס. נכון, אבל במוחלט אין הבדל בין כועס ללא כועס. אז אם אתה מספק אותך מה שאמרתי עכשיו, שאין הבדל בין כועס ללא כועס, אז לא פחש שאתה מבין לא לכעוס ואתה כועס, כי אתה אומר אין הבדל בין כועס ולא כועס. אבל אני אומר, מה זאת אומרת? יש הבדל בין כועס ולא כועס, אוקיי, אז תחליט מה אתה רוצה, אתה רוצה יותר לכעוס או יותר לא לכעוס. אם אתה רוצה יותר לכעוס,
אז אל תחשוב על למה לא לכעוס. ואם אתה רוצה יותר לא לכעוס, אז אתה חייב להכריח את עצמך לא לכעוס. תסביר לגביך. בוא תיתן דוגמה ממך. איזה נגיד הבנה אתה רוצה לחזק אצל עצמך, להביא אותה לחוויה? מי רוצה לתת דוגמה? אתה רוצה לתת דוגמה? איזה הבנה אתה היית רוצה לחוות יותר? איזה הבנה היית רוצה? איפה אתה חווה פער בין מה שאתה מבין לבין מה שאתה מרגיש? לדוגמה... ואתה רוצה לשנות את זה? כן. לדוגמה, אני מרגיש שאני לא מספיק מורלי, אני לא מאמין שאני מספיק משופר בשביל לעשות את זה לפחות שווה או הפוך. עוד פעם, אני שאלתי איפה יש לך הבנה, מהי ההבנה שאתה חושב שאתה מבין אותה, אך לא מרגיש אותה מספיק חזק? אין לי הבנה. 100% סיברון. אם אני מבין, אם אני מבין 100% סיברון, אז הבעיה היא שזה כנראה לא 100% ההבנה, ולכן אני כבר מאוד אגב. יש ספק בהבנה כנראה. כל הבנה שאתה מבין אתה חווה אותה? תראה, האמת היא שבסוף אתה חווה אותה לפי מה שאתה מבין אותה. כן, אבל זה מה שחסר לי. בוא נשאל, האם יש הבנה שאתה חושב שאתה יותר מבין אותה מאשר חווה אותה? קשה לי להגיד לך, כי זה כן עם השאלה. זה נגיד שקשה לך להגיד לי, זה גם יכול פער בין הבנה לחוויה. נגיד לך למה אני מתכוון. אני מתכוון לזה שאני ציפיתי שאתה תעבור על החוויות שלך ביום יום ובהם תמצא לי פער בין הבנה לחוויה. אני מסתכל עליהם מלפני, בכל יום. ביום יום, כל חוויות. מריבה עם מישהו, דברים כאלה. שם יש התרה מלאה בין ההבנה לחוויה. את מה שאתה מבין אתה חווה. אני לא יודע אם זה אומר שההבנה גבוהה או שהחוויה גבוהה. אני בכל מקרה מנסה להגיד עוד משהו, שאנשים יש אצלהם פער בין מה למדו. אז הם לא הבינו. לא, אבל גם עכשיו אתה אומר את זה כהבנה ולא כחוויה. גם מה שאתה אומר לי עכשיו, מבחינתי, אבל מצד ההגדרה זה נכון. שמה אתה אומר את השמה? אוקיי, רע. זה מה שאמרתי, מצד ההגדרה. זה בדיוק כמו שאמרתי, מצד ההגדרה זה נכון, אבל אתה באמת חווה שזה ככה. איזה זה שאמרת לי מצד ההגדרה זה נכון, זה אומר שאתה אומר בהגדרה זה נכון, ובחוויה שלך זה גם נכון, ורק בהגדרה זה נכון. אני מבחינתי, אנשים יש אצלם פער... גם עכשיו אתה מדבר איתי מבחינתי בהבנה, תקשיב, אני מבחינתי יש אצל האנשים פער בין מה לומדים, שנחמד ויפה ומעניין. אז זה לא מלמד יותר. יש לך תיאוריות, אתה קורא את הספר לא תלויים, יש שם המון דברים מעניינים. עכשיו, כשאתה הולך ברחוב ואתה מדבר עם מישהו על משהו, אז תביא לי בורקס, שים לי ביצה בסבוסה. אתה בראש שלך, אתה מרוכז עכשיו ברגע, יש שני זמן מקום, הסבוסה בזמן מקום כזה, זה בזמן מקום כזה, אני רוצה לחבר שני זמן מקום, יש התנגדות, יש קונפליקט, בטח, למה לא, רגע, בטח זה צורה כזאת, למה לא זה צורה אחרת. אתה כאילו חווה את זה, את כל הסצנות האלה על בטח, למה לא. לפעמים, כן. רוב הפעמים? לא. יפה, זה נקרא שיש פער בין ההבנה לחוויה. כן, אבל לא כל הזמן, אני, השאלה אם אני צריך כל זה. זה נקרא שיש פער בין ההבנה לחוויה. אתה רואה את זה כל הזמן, כל חוויה? אני לא רואה קונפליקט בין ההבנה, אני לא רואה קונפליקט בין הדבר להתרוחו. אז אני לא מחויב לא לזה ולא לזה. אבל כל הזמן שאתה חושב שזה... תראה, אם אתה חושב שלחשוב על הספר להיות אלוהים, זה שונה מלחשוב על תרזים לי סמבוסק, תרזים לי בצד הסמבוסה, אז יש לך פער בין החוויה להבנה, כי כשאתה חושב על זה אתה לא חושב על זה, אתה חושב על זה, אתה לא חושב על זה. אני מבחינתך, הביצה, בסבוסה, בספר לא תולים, אני אותך באותו מידע, זה כבר לא משנה אם יש פער בין ההבנה לחוויה, בין חוויה להבנה, בסדר, זה צורה, זה צורה, זה לא משנה כל כך. תבין, אבל עכשיו בוא נדבר עליך, אני מצוין, האם מבחינתך יש פער בין
הלימוד של הספר להיות אלוהים לבין לשפשף לכלוך על הרצפה? אתה חווה את זה כאותו התבוננות, באותו רמת ריכוז, באותו זה? לאחרונה יותר ויותר. לא, בריכוז של הלכלוך, ואתה משפשף את הלכלוך, אתה כאילו ממש מרוכז בלכלוך כמו שאתה מרוכז בספר להיות אלוהים. זה היה אפילו יותר. אוקיי, בסדר, לפעמים, לפעמים, אוקיי. אבל נגיד שאתה נכנס לרכב, ומני אתה מפתח. יש שנה... אתה מרוכז בזה כמו שאתה עכשיו מנסה לפצח איזה משהו רגע. מה אני עושה עכשיו? איזה פעולה? מה המשמעות שלו? לפעמים כן, לפעמים לא. טוב, מה אתה מנסה? עכשיו אתה רב מישהו, מישהו רב איתך, בחדר אוכל. אומר לך, זה וזה, אתה באמת עכשיו נמצא באמצע לימוד בספר להיות אלוהים? לא. לא, יפה, זה נקרא פער בין ההבנה. לחוויה, אני קודם אמרתי למישהו שמבחינתי, כשאני מתווכח עם מישהו, הייתי שמח שאני יודע שם מצלמה. הייתי בוא, רגע, לפני שאנחנו מתווכחים, בבקשה תן לי לשים מצלמה. אז אני אגיד, רגע, מה זאת אומרת? אתה מתווכח איתי. לא מתווכח איתך, אני בכלל באמצע עכשיו לדבר. כאילו, יש פה איזה דבר שמעניין אותי, זה לא אכפת לי גם ויכוח בכלל. זה משהו אחר שאני מנסה להאמין. עכשיו, זה סוג של חוויה, כי באמת, אם זה לא היה מעניין אותי הוויכוח הזה, אז למה להתווכח? שישתו זו להתווכח, מה אכפת לי ממני? זה לא מעניין אותי בכלל, יש פה איזה משהו אחר בכלל בסיפור. עכשיו, זה בעיניי, עכשיו, אני אגיד לכם יותר מזה, זה שהוא לא הבין איפה אצלו יש פער בין הבנה לחוויה, זה עצמו פער בין הבנה לחוויה. כי הוא הבין משהו אחד, הוא אמר, כן, אני אצלי הבדל מבנה לחוויה. למה? כי הוא לא חיבר את מה שאני אומר על המציאות. כשאני אמרתי הבנה לחוויה, התכוונתי בהתחלה, למה שאני מרגין חזק, לא למה שזאת אומרת ההבנה, אני תופס את המציאות כרגע, שאני מרגין אותה. לא תופס כרגע שאני לא מרגין אותה. אני מנסה לומר שביום יום, כשאתה מדבר על דברים מופשטים, אבל אתה נגיד, אתה אומר, אני עכשיו מתעסק באין, מתעסק ביש. מה באין ביש? עכשיו, כשאתה הולך ברחוב, אתה גם מתעסק באין וביש הזה? כן. לא, לא שאתה חושב עליו. לא, לא, גם כשאני הולך ברחוב אני חושב עליו. לא, לא. כשאתה לא חושב עליו, אתה גם חושב עליו. כשאתה בסוף פותח את הבקבוק של המיץ, אתה גם חושב עליו. על מי? דוגמה, נגיד שיש לך שאלה, מה זה האין הזה? יש בתוכות היש או יש בתוכות האין? זו שאלה כזאת, קונספירטיבית. זה לא קונספירטיבי, זה מה שיש, זה לא קונספירטיבי. אתה מדבר כאילו זה לא, זה משליך על כל העסק. זה לא... זה שאלה קונספירטיבית. קונספירטיבית. אני אסביר למה היא קונספירטיבית, כי אם היא לא מחוברת לחוויה, אז היא קונספירטיבית, היא פילוסופית. אני אסביר את הכוונה שלי. עכשיו נגיד, אתה הולך ברחוב, אתה עדיין חושב על הרגע, יש, אין, אין, יש, אין, יש. אוקיי. השאלה היא מה קורה ברגע שאתה מפסיק לחשוב על אין יש הזה. אתה פתאום עכשיו אומר, טוב, עכשיו אני יושב לאכול צהריים, ואתה אומר לו, שים לי חומוס. כמה אתה עושים לי חומוס? אתה חשבת עדיין יש לזה? עדיין? כאילו, ראית את ההשתקפות שלו בתוך החומוס? יש חומוס, זה החומוס. לא, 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 לא. המחשבה שחשבת יש, אין, זה פוטנציאל, לפני הפוטנציאל, אחרי הפוטנציאל, ההתבוננות הזאת, אתה חווית אותה כשאמרת לו, שים לי חומוס? או שמבחינתך החוויה של שים לחומוס היא מנותקת מהחוויה של רגע, יש, אין, אין, לפני, אחרי, קדימה. היא מנותקת. איפה נכנסית? יפה. מנותקת. עכשיו, השאלה היא, זה מבחינתי פער בין ההבנה לחוויה. כי אם בסוף, כשאתה אומר לשים לחומוס... אם הייתי מבין על מה אתה מדבר, אז אני לא מבין בדיוק מה אתה מתכוון, זה כפה נשמע לי כאילו... מה אני אמור להרגיש? הוא מוזר לי חומוס, מה אני אמור להרגיש? אני אסביר לך. כן. אני אסביר לך. אוקיי. נגיד שעכשיו אתה פותח לספר לא תבעים, אתה קורא פרק שמדבר, אם יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית. אוקיי. אתה חושב, יש בחירה חופשית, אין בחירה חופשית, יש, אין, מי יודע. אז זה כל כך מעסיק אותך, שאפילו שאתה הולך בדרך לחומוס, אתה חושב על זה, וחושב, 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 אבל שם את החומוס. רגע, יש חמוצים או אין חמוצים? עכשיו, כשחשבת על יש חמוצים או אין חמוצים, באותו רגע אתה גם עדיין המשכת לחשוב על יש בחירה או אין בחירה? לא חשבת על זה, כי חשבת על החמוצים. לא חשבת על יש בחירה או אין בחירה. אני לא יודעת איך לחשוב במקביל.
מופה, כי אתה לא מבין שזה בכלל אותו דבר. זה כל הקטע, זה מה שאמרתי. אם היית מבין שלבדוק אם יש בחירה או אין בחירה, זה כמו לבדוק אם יש פלפל או אין פלפל, אז זה לא משנה לך מה אתה חושב. אז אתה אומר נכון, יש את הלימודים האקדמיים ויש את החיים יום. זאת כשאני חי ביום יום אני לא חושב על האקדמיים, כי זה לא משנה בכלל אם אני חושב אם יש בחירה או בחירה, או אני חושב יש פלפל או אין פלפל, זה לא משנה בכלל, זה אותו וזה אותו דבר. אבל בעיני האדם הנורמטיבי, לשאול אם יש בחירה או אין בחירה, זה לא כמו לשאול אם יש טרינה או אין טרינה, זה לא אותו דבר. ואז זה בעצם אומר שאצלו יש פער בין החוויה ללימוד, בין היום יום ללימוד, יש אצלו, הוא כאילו לומד לימודים, אז פתאום שעכשיו מורה התחילה הוא כאילו לא, הלימודים נמצאים בצד איפשהו. זה לא נכון, ב-100%? לא, לא במובן שהוא לא חושב עליהם, במובן שהוא לא רואה אותם בתוך, הוא לא רואה בעיניו את ההבנה בתוך הדבר. איזה הבנה אבל? איזה הבנה? אני אסביר לך, מה שקרה אצלך, שמזלך הגרוע הכרת אותי, אז אתה ישר דילגת להבנה ולא נהגעת אליה דרך התחינה. זאת אומרת, אם היית מתעסק ויש תחינה, תחינה, יש תחינה, תחינה, דרך זה היית מגיע לאיזו הבנה מופשטת יותר, אז כל פעם שהיית רואה את התחינה, היית רואה בתוכה את המופשט. עכשיו אתה מביאו לך את המופשט, עכשיו הוצאת אותו החוצה, ועכשיו שאתה עוד לא הבנת, אבל איך זה מתחבר לי לתחינה? לא, זה לא נכון אבל. זה לא נכון, אני פשוט לא, זה לא נכון, כי אני כן רואה את החיבורים. אתה רואה את החיבורים, אתה רואה את החיבורים, אתה רואה את החיבורים. אתה לא בתוכו, זה לא נובע מתוכו, זה לא נובע. עוד פעם, זה יותר ויותר נובע, בסדר? זה יותר ויותר נובע. יותר ויותר נובע, נכון. לאט לאט בסוף מתחבר לך החיבור בין רגע, למה רציתי לשים תחינה לבין מה שלמדתי קודם. אבל ביום יום, נגיד שעכשיו אתה צריך לתקן חלון, יש לתקן חלון, ויש ללמוד, אם יש לי בכלל חופשית, אין לי בכלל חופשית, זה לא אותו נושא. מה, לתקן השכל שאומר איך להקיף את החלון, והשכל שאומר אם יש בכלל חופשית, אז אני אומר לך שזה יותר ויותר לחבר. בסדר, יותר ויותר. אבל אף על פי כן, באופן יחסי, יש פער. פער יש, עד שלא יהיה פער. עכשיו השאלה היא, קודם כל מבחינתי זה גם סוג של פער. עכשיו, השאלה היא, כאילו גם זה נקרא פער. זה דוגמה של פער. עכשיו יש פערים שיותר ברור פער. אם אתה מבין משהו ואתה לא חווה אותה, נגיד אני מבין שאין לי בחירה חופשית, אבל אני חווה שיש לי. זה נגיד יותר קל להבין שזה פער. אני מבין שזה לא משנה, אבל אני מרגיש שזה כן משנה. אז איך, מה בן אדם אמור לעשות במקרה כזה? אז העצה שלי אומרת, יש כאן כמה דברים. אחד, האמת היא שאתה מפספס פה משהו בסיפור. זאת אומרת, אני מבין שאין לי בחירה חופשית, ואני מרגיש שיש לי בחירה חופשית. אתה רוצה לדעת את האמת? האמת היא שאין הבדל בין יש בחירה חופשית לאין בחירה חופשית. עכשיו, אם הבנת את מה שאמרתי, אז במידה, זאת מה השאלה. אז כבר אין לך פעם בין ההבנה לחוויה. כי נכון שאני מבין שאין לי בחירה חופשית, ונכון שאני מרגיש שיש לי בחירה חופשית, אבל בו זמנית אני גם מרגיש ומבין שאין הבדל בין להבין שיש לבין אין הבדל בין יש לאין. אז במילה זה כאילו, אם אתה מרגיש ומבין שאין הבדל בין יש לבחירה לאין לבחירה, אז במילה לא מפריע לך שאתה מבין שאין לך ואתה מרגיש שיש לך. אבל אם אתה לא מבין את מה שאמרתי עכשיו, אתה אומר מה זאת אומרת, אבל זה אין לבחירה חופשית וזה יש לבחירה חופשית. אוקיי, אז אני אומר לך, אוקיי, ומה אתה רוצה? להרגיש שיש לך בחירה חופשית או להרגיש שאין לך בחירה חופשית? אז אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש שאין לי בחירה חופשית לצורך העניין, אז הדרך לחזק את עוד פעם, אני אומר שאין הבדל בכלל בין יש בחירה חופשית לאין בחירה חופשית. ואם הצלחת להבין את זה או להרגיש את זה, סיימת. אבל אם אתה לא מבין את זה ולא מרגיש את זה, ואתה אומר, אני עכשיו רוצה להרגיש יותר שאין לי בחירה חופשית, מה שאתה צריך לעשות, זה לשאול את עצמך, אם לא הייתה לי בחירה חופשית, מה נראה לי שהייתי עושה? כאילו לחפש איפה אצלך יש קונפליקט, לדוגמה, אני הולך לעשות X כי אני חושב שיש לי בחירה חופשית, או אני חושב שהגורל שלי תלוי בי, אבל אני מבין שהוא לא תלוי בי, אבל אני מרגיש שהוא כן תלוי בי, אוקיי,
מה שאתה צריך לעשות כדי לחזק אצל עצמך את המחשבה שאומרת שהגורלך לא תלוי בך, זה בפועל לעשות פעולות שמבטאות את זה שאתה מבין שגורלך לא תלוי בך. מה זה אומר? זה אומר עליך לשאול את עצמך, אם הייתי מבין יותר חזק שגורלי לא תלוי בי, ומרגיש יותר חזק שגורלי לא תלוי בי, מה הייתי עושה? או איך נראה לי שהייתי פועל? ולהכריח את עצמך לפעול לפי מה שאתה מבין. זה בעצם יעשה את התהליך להפוך, וזה ידחוף למוח את הפקודה, אתה עכשיו מבין שגורלך לא תלוי בך. עוד פעם, בא מוחלט, אתה צריך להבין טוב טוב, בא מוחלט, זה לא משנה, גורלי תלוי בי וגורלי לא תלוי בי, זה אותו דבר. אני אלוהים ואני לא אלוהים, אותו דבר. יש לי בחירה חופשית לכל, אין לי בחירה חופשית לכל, זה אותו דבר, לא מוחלט. מי שיש לו שכל, שמבין את זה ומרגיש את זה, קיבל פטור. אבל מי שלא מבין את זה ולא מרגיש את זה, צריך להבין את זה ולהרגיש את זה. ומי שרוצה לשנות באופן זמני את החוויה בעולם שלנו, אז הדרך לשנות חוויה בעולם שלנו היא, אחת מהדרכים, היא על ידי זה שאתה עושה פעולות שנובעות מאם הייתי מבין מה הייתי עושה, אם הייתי מבין יותר ומרגיש את זה, כיצד הייתי פועל, ולפעול, ואז אתה בעצם תכריח את עצמך להבין את זה יותר. מה אתה מבין לדוגמה? עכשיו עוד פעם, עכשיו אם לוקחים את זה לקיצון, זה יכול ליצור קטסטרופה. אבל האמת היא שאתה לא באמת יכול לקחת את זה לקיצון, כי אתה לא באמת בטוח בקיצון. ובקיצון זה בכלל אותו דבר. בכל מקרה, מה שמעניין, מי שיסתבך עם זה, שיפנה לה, אני אסביר לו את זה יותר טוב, אבל, כי יש בזה עוד עומק. כאילו מי שהתחיל ליישם את זה, הוא יראה בסוף שהוא יגיע לאיזה קונפליקט כלשהו, אז זה דבר איתי. עכשיו תביא לי את מה עד כאן. קודם כל מה הבנת עד פה. מניח שאני בתיתה א', אני שואל את עצמי אם הייתי בתיתה ד', איך הייתי מרגיש? אז זה עצמו יעלות לפחות איתנים. עובד. משהו כזה. לא, אבל בוא ניתן דוגמה. נגיד ילד בכיתה א', שמרגיש ש... לא. זה... אוקיי, בוא ניתן דוגמה, נגיד. ילד בכיתה א', שבטעות מרגיש כשהוא בגן. הוא כאילו מתנהג כאילו הוא בגן. אז מה אומרים? אומרים, תלביש אותו בבגדים של ילד בוגר, ואז זה יגרום להתנהג שהוא בוגר. משהו כזה. זאת אומרת, תדחוף לו למוח, כאילו אם הוא היה בוגר, מה הוא היה עושה? נגיד, אם היית יותר רציני, מה היית עושה? היית יושב ישר, היית משלם יותר, היית קורא יותר, היית מתמיד יותר, אז תעשה את זה, ואז נדחוף לך למוח, וואלה, אני כנראה רוצה את זה. אני כנראה מבין את זה. אתה מבין את זה? עכשיו, מה אתה מבין לעצמך מהסיפור? שההבנה חזקה יותר מהרגשות שאתם מרגישים. אוקיי, ואם יש לך פער, מה אחת הטכניקות לעשות כדי לנתק, לחבר את הפער? לפעול כאילו זה המצב. אם נגיד הייתי אוהב מישהי, אז לפעול כאילו אני אוהב אותה. נכון, ואם אתה שונא, כאילו אתה שונא אותה, בדיוק. עכשיו זה סוג של לאנוס את עצמך. זה כאילו להכריח את עצמך להרגיש משהו. עכשיו, למה זה? עכשיו, איפה פה מתחילה הבעיה? הבעיה מתחילה בקצוות. אם אתה רוצה ללכת עם זה עד הסוף. כי אתה אומר, אם שום דבר לא תלוי בי, נגיד, אז מה עכשיו אני לא הולך לאכול? בדוגמה. אז קודם כל, אם שום דבר לא תלוי בך, עד הסוף. אז אל תלך לאכול, אבל גם אל תתערב אם הגוף שלך יצא ללכת לאכול. לא יודעים שלך, אתה לא מתערב. זה דבר ראשון. אבל לא, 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 אבל זה אני אוכל, רגע, אבל אמרת, זה לא תלוי בך. אם זה לא תלוי בך, מה אכפת לך שאתה הולך לאכול? יש בזה, והאמת היא יותר פנימית, כי בסוף אין הבדל בין הולך לאכול ולא הולך לאכול. זה הסוף של העניין.
אבל אף על פי כן, אני אומר עוד פעם, אף על פי כן, בעולם הזה המוח חושב בצורה יחסית. הוא לא חושב בצורה מוחלטת. ובעולם הזה לא משנה אם הבנת את המוחלט, לא הבנת את המוחלט, אם יש לך ראשים או המוחלט, אם היית שם, לא היית שם, לא משנה. בסוף, אתה, בעולם הזה, אתה חווה חוויה יחסית מוגדרת. אתה לא חווה חוויה, זה בסוף או שיש קיר או שאין קיר. אתה לא, אבל נכון, שיש לך הבנה, שזה אחד, אבל בסוף, ביום יום החיצוני, אתה חווה, או שיהיה, או שאני רוצה, או שאני לא רוצה. והדרך, אחת הדרכים, לחזק. עכשיו, במוח של הבן אדם, יש לו תמיד את המבין ומבין את ההפך, מבין ומבין את ההפך, מבין ומבין את ההפך. ואם אתה רוצה להרגיש את אחד מהצדדים, פשוט לך תעשה פעולה שנובעת מאחד מהצדדים, ואז יגרום להבנה הזאת להתחזק יותר. זה לא יכול להביא אותה לעוצמה מוחלטת, אבל זה יכול לחזק אותה. לדוגמה. נגיד שבן אדם לחוץ בעבודה, לחוץ בעבודה. מי שם דיברתי, אמר לי, היא לחוצה. למה לחוצה? היא חייבת הרבה מאוד כסף, וזה וזה וזה, במקרה, יש לה הרבה יותר כסף ממה שהיא חייבת. אבל עדיין לחוצה מזה שהיא חייבת הרבה מאוד כסף. היא חייבת הרבה מאוד כסף. אבל יש לה הרבה הרבה יותר כסף ממה שהיא חייבת. אז למה היא חייבת אם יש לה הרבה יותר? זה ראש דפוק. אז היא גם במינוס, וגם יש לה. לא זה יכול להיות, הוא מדע. ככה זה. למה? יש עוד סיבות אחרות. בכל מקרה, עכשיו, ככה. זאת אומרת, יש לה פער בין ההבנה, אני מבינה שאני לא צריכה לפחד כי יש לי, לבין החוויה. אני מפחדת שלא יהיה לי, לא כמו X, שיש לו, אבל הוא מפחד שישדדו לו 50 שקל. אם עכשיו נופל 50 שקל על הצפה, הוא מתכופף להרים את זה. אבל מה אכפת לך? יש לך עוד המון כאלה בפנית, המון המון. מה אכפת לך? מה אתה עובד? כבר יש לך מספיק קצת, כבר לא מפחד. עכשיו, מה היא יכולה לעשות? עכשיו תסתכלו טוב טוב. בעולם היחסי פה, אין אפשרות להגיע לשובר שוויון. היא לא יכולה להגיע למצב שהיא תהיה בטוחה שזה לא משנה. אין אפשרות שהיא תגיע למצב שב-100% היא תראה את הדברים כפי מה שהם, ושהיא בכלל לא תפחד מכך שאין הכסף. אין אפשרות כזאת. למה אין אפשרות כזאת? כי המוח פה חושב בצורה יחסית. אם אתה תחשוב בצורה מוחלטת עד הסוף, היא גם לא תדע בכלל אם יש לה אין הכסף. עכשיו, יש בן אדם שאומר, בוא נגיד ניקח דוגמה ספציפית הזאת, יכולה הבחורה הזאת להגיד, תראה, נכון שאני חייבת כסף, נכון שיש לי הרבה יותר כסף מעבר, נכון שיש פה סוג של פרדוקס, כי אם יש לי הרבה יותר כסף מה שאני חייבת, אז למה אני כל כך מוטרדת מה שאני חייבת? אני יכולה להגיד, אוקיי, ואין לי את זה מה, שיש לי הפרדה בין ההבנה לחוויה, לא מפריע לי. נכון שיש פה סוג של קונפליקט, סוג של פרדוקס, שגם יש לי יותר וגם אני לא חווה את זה, אבל מקובל עליי שיש לי פרדוקס. למה שזה מקובל עליי? כי בזכות זה יש חיים, ואיזה סיפורים ביניהם. טוב לי עם זה שרע לי. טוב לי עם זה שיש קונפליקט, טוב לי עם זה שיש פרדוקס, בזכות זה יש עולם, יש מחלוקת בין החכמים של שיהיה עולם, סיפורים ביניהם. אבל אם אותה בחורה אומרת לא, או שהיא אומרת כן, טוב לי עם זה שיש פרדוקס, אבל אף על פי כן אני רוצה להנמיך את עוצמת הפרדוקס. טוב לי עם זה שיש פרדוקס, אבל אף על פי כן אני רוצה שיהיה פחות פרדוקס, אני רוצה לחוות יותר את ההבנה שאומרת שיש לי כסף. אז מה שהפתרון שלה זה ללכת לבן, להוציא עוד כסף ולבזבז אותו על משהו. זה אמור לחזק אצלה את ההבנה שיש לה כסף. יש משפט שאומר, מי שמזונותיו מתמעטים, מה כתוב? מה כתוב? ככתוב. מי שמזונותיו מתמעטים ייתן מהם צדקה. מי שרואה שיש לו, שהכסף שלו הולך להיגמר, מה שהוא צריך לעשות זה לבדוק כמה נשאר ולקחת חלק ולתת לצדקה. זה יכול להיות, אבל זה מתם מתמעטים. ככה זה עובד. כי אם אתה תיתן צדקה, אתה בעצם קודם כל משדר למוח שלך יש לי, אתה משדר למוח שלך אני לא מפחד שלא יהיה לי, אתה משדר למוח שלך אני לא תלוי בכסף, אתה משדר למוח שלך הרבה דברים שהם בעצם גורמים לכסף לאבד את המשמעות עבורך.
עכשיו, בצד שני יכול להיות, שזה מגדיל את הפחד שעושה מזה שאין לך. זאת אומרת, אם עכשיו יש לי 100 שקל אחרונים, ואני אקח 50 שקל ואני אתן אותם, אז אני עכשיו עוד יותר לפחד. אז אם אתה ראית שמזונות, אם נתת 50 שקל לצדקה, ונשארת רק עם 50 שקל אחרונים, מתוך המאה עד 50, עכשיו מזונותיך עוד יותר, וזה לא עבד לך על השיטה שאומרת, כך חצי ותיתן. אז מזונותיך התמעטו. וזה לא עבד בכל זאת, הנה, נתת צדקה, ולא עבד. מה אתה צריך לעשות? לבדוק כמה נשאר לי, 50? 50 אנחנו נגיע לצדקה. נשאר לך 25 שקל אחרות. 50%, אבל אי אפשר לעשות 50% מ-25, כי צריך שקלים. אז תעשה 60%. תיתן בקיצור 15 שקל לצדקה. אם אתה עומד למות מפחד, אני אקח את כל הכסף, זרוק החוצה, זהו. עכשיו מקסימום אני אמות. זה הכל, מה יכול להיות? זאת אומרת, שאתה בעצם, עוד פעם, בעיקרון, בפנימי, אוקיי, אתה מבין משהו, אתה מרגיש משהו אחר, אז מה? באופן מוחלט, אין הבדל בין יש לי לאין לי, זה טוב שאני חושב שיש לי, זה טוב שאני חושב שאין לי, למרות שאין ביניהם הבדל. למה? כי יש עולם, סיפורים ביניהם. למה לא סיפורים ביניהם? השאלה, אז מה אני שואלה? מי אמר שיש לי? אז מה זה נותן לי שיש? ולמה שאני רוצה שיהיה? זו שאלה אחרת, למה שאתה רוצה שיהיה עולם? זו שאלה אחרת, זה כמו לשאול למה לא ימרת העולם, זה בדיוק אותו שאלה. אבל בהנחה שאתה רוצה שיהיה עולם. אז מהצד הזה זה טוב מאוד שיש לך פער בין ההבנה לחוויה. כי ככה יש קיום, יש סיפורים ועניינים, כי הקיום נוצר בתוך קונפליקט. בכל מקרה, אבל אם בן אדם מרגיש שאין לו, בדרך כלל רוב האנשים עושים את זה, לכן הם מבזבזים הרבה מעבר למה שיש להם, כדי לשדר לעצמם למוח שיש להם. מה לעשות שבסוף אין להם, זה אומר באמת שאין להם, מה זה בכדומה בבעיה, כי רק חשבו שיש להם. כן. לכן... זה עובד. זה עובד על שלב מסוים. לא, זה צריך לעבוד גם אחר כך, צריך לקחת משכנתא יותר גדולה. יאללה, אני אסביר לך, תראי, הוא, אני רק רוצה למשהו, הוא קודם מביא דוגמה, ילד בכיתה א', שאם הוא יחשוב שהוא בכיתה ד', אז הוא לפחות יהיה בכיתה ג', שזה נכון לכשעצמו. אבל... יש לזה גם בבית אחר, אם אתה ילד בכיתה א' ואתה תתנהג כאילו אתה בכיתה ד', אתה טיק טק יכול להיזכר שאתה עוד לא הגעת לכיתה ב'. אוקיי, אני מדבר בהנחה שאתה מבין משהו שנראה לך אמיתי, ואתה רק לא חווה אותו, לא שאתה מנסה לראות משהו שאתה לא, ואתה אומר, טוב, אני לא סופרמן, בוא ננסה לקפוץ מהגג ואז אני ארגיש שאני סופרמן. לא, לא. אתה מבין שאתה יכול, כפי מה שנראה לך האמת, רק שאתה לא מרגיש את זה, תבנת את ההבדל. זה לא בוא נשקר את עצמי שיש לי, כי אתה בסוף תגלה שאין לך. ובהנחה שיש לי ואני לא מצליח לחוות שיש לי, אז תיקח את מה שיש לך ותגיד, אם הייתי מבין שיש לי, כיצד הייתי פועל, על ידי זה שהייתי מוציא יותר, אז עכשיו אני אוציא יותר, אז בעצם אני אכריח את עצמי להרגיש שיש לי. כאילו זה לא בוא נגיד... אז יש לנו את ה-25 הדוגמה הזאת, אבל אין לו. אז אני אסביר לך, נכון, נכון, אמת. אמת. יש לו 100 שקל אחרונים. אמרו לו, כך 50 תיתן. אוקיי, אבל זה שהוא לקח 50 והוא נתן, מה, זה הגדיל לו את כמות הכסף שיש לו? לא. אבל זה הגדיל לו את תחושת הביטחון הזה שהוא לא תולי בכסף. תראי, את הכסף אי אפשר להביא לו. יש לו 100 אחרונים, אני לא יכול להביא לו עוד כסף. אי אפשר להביא לו עכשיו עוד כסף. הנתינה לא תגדיל לו את כמות הכסף. הנתינה שלו תגדיל לו את החוויה שהוא חווה את הכסף. אם לא הייתי אכפת לי, אם לא היה אכפת לי כמה כסף יש לי, כיצד הייתי מתנהג? הייתי נותן, אז תן, יפה, אז תן. זאת אומרת, תיתן, לא כדי להגיד לך עוד פעם, שים לב, זה לא תיתן כדי לשדר לעצמך שיש לך, ותיתן כדי לשדר לעצמך שלא אכפת לך אם יש לך או אין לך. או תיתן כדי לשדר לעצמך, אני רוצה שלא יהיה לי. אבל זה יש, דיברנו על זה פעם. יש לא אכפת לי, ויש אני רוצה שלא יהיה לי. אתה נותן גם בגלל ש... עכשיו, אז למה לא תיתן את הכל? זה גם שאלה, כי אתה גם יש. כי יש לו את הרצון שיהיה, ועוד סיפורים ועניינים. אתם הבנתם את זה? מה אתם הבנתם? קודם כל, כשאתה... אני הולך לראות מה הסיפור של האישה הזאת, שיותר קל להתחבר לזה. זאת אומרת, ברגע ש... כשיש לי כסף בבנק, יש לי כסף,
אבל אני חושבת שאין לי כסף. חובה. חובה. את חושבת שיש לך, את חובה שאין. אני חושבת שיש לי כסף, ואני חובה שאין לי, אני מרגישה חובה שאין לי כסף. ואני, אז מה שאני צריכה לעשות, זה בעצם... מה שאת צריכה? מה שאת יכולה. מה שאת יכולה. מה שאת צריכה. את יכולה להגיד שזה טוב איך שזה. את יכולה להגיד נכון, זה מושלם, שרע לי מזה שאני חושבת שאין לי, למרות שאני חושבת שיש לי. אבל אם את לא רוצה את זה, אם את אומרת לא, אני רוצה להרגיש שיש לי כפי מה שיש לי. אני רוצה להרגיש שיש לי כפי שיש לי. אז אני רוצה להרגיש כפי שיש לי. אז אני צריכה להוציא, צריכה לתת, להוציא, לקנות, כמו שם. משהו. משהו. לעשות משהו, להראות שיש לי. לעצמי. נכון. לעצמי. וזה עובד באופן יחסי. כי, אבל אתה גם מצפה לקבל דבר יחסי, אתה לא מצפה לקבל מוחלט. אם אתה תגיד, אם אני אתן, אני רוצה לקבל תחושה מוחלטת שיש לי, זה לא יעבוד לך. כי האמת היא שאין לך מספיק, והאמת היא שגם יכול להיות שלא יהיה לך, ואין לזה פתרון. אבל אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש יותר שיש לי, אז אם תיתן, זה יגרום לך להרגיש יותר שיש לך. עכשיו, אם אתה נגיד אומר, אני רוצה להרגיש יותר שזה לא משנה, אז תיתן יותר. אז תתנהג כאילו זה לא משנה, אז יגרום לך להרגיש יותר שזה לא משנה. האם זה יגרום לך להבין, האם זה יגרום לך להרגיש באופן מוחלט שזה לא משנה? לא. כי באופן מוחלט, אני יודע אם משנה או לא משנה בכלל. עוד פעם. בן אדם נגיד אומר, הבנתי שזה לא משנה ש... איך אני מרגיש את זה יותר? תשובה, תגיד לעצמך, אם לא היה משנה לי, מה הייתי עושה? איך אני יכול להוכיח לעצמי שלא משנה לי? הנה, בוא נעשה פעולה. זה אני הוכיח לעצמי שלא משנה לי. עכשיו, אם אתה תצפה להגיע למצב שאתה ב-100% תרגיש שלא משנה לך, זה לא יעבוד לך. למה? כי ה-100% האמיתי, שזה גם לא משנה אם זה משנה או לא משנה. בחוויה הכי עמוקה אתה לא יכול לחוות ב-100% שזה לא משנה. בחוויה הכי עמוקה אתה לא מבדיל במשנה או לא משנה. אבל אף על פי כן, באופן יחסי אתה רוצה לחזק אצל עצמך את התחושה שאומרת זה לא אכפת לי. אתה פשוט תגיד, אם לא היה אכפת לי, מה הייתי עושה? יפה, זה מה שאני עושה עכשיו. ואז באופן יחסי מחזק אצלך את הלא אכפת לי. או נגיד אכפת לי, נגיד שאתה אומר, אני אומר שאכפת לי ממשהו ואני רוצה להרגיש שאכפת לי מזה. אוקיי, אם היה אכפת לך מזה, מה היית עושה? תעשה את זה יותר. כאילו, אם הבנתי נכון, אז אני רוצה לשאול על זה. לפני זה, כאילו, אם הבנתי נכון. כמה שהוא ייתן... אני אומר משפט אחד, וכל מה שאמרת, אתה גם יכול לעשות לאנשים אחרים כדי לגרום להם לשנות המחשבה שלהם על דברים. לדוגמה, אתה רוצה שהבן שלך יאהב את הבת שלך. מה, הוא לא אוהב אותה. מה אתה אומר לעצמך? אם הוא היה אוהב אותה, מה הוא היה עושה? מבין, עוזר לה במשהו? תעזור לה בזה, בבקשה. תכריח אותו לאהוב אותה. כי הוא לא יכול גם לעשות את זה וגם לשנוא אותה. אחר כך אני אסביר את ההפך של זה. כי זה מגדיל את הקונפליקט. כי זה מגדיל את הקונפליקט. לא משנה, אבל בעיקרון, מהקו החשיבה של מה שאמרתי עד עכשיו, הנגזרת שלו אומרת שאם תגיד לבן שלך, תביא לה כוס מים, כי אתה ביקשת. אתה אומר, כאילו, אתה עוד אומר לו, כי אני ביקשתי. אז דרך זה גרם לאהוב אותה. יותר מזה, אם אתה רוצה שמישהי תאהב אותך, אתה אומר לה, תביא לי משהו. למה? כי אתה אומר, אם היא תאהב אותי, מה אתה עושה? את זה, אוקיי, בוא נבקש ממנה, ואז היא גרום לה לאהוב אותי. אתה אומר, אם היא הייתה שונאת אותי, מה אתה עושה? איקס, אני רוצה שהיא תשנא אותי, יפה. אתה גורם לה לעשות את זה, ואז היא תשנא אותך. משהו כזה. לא, רגע, אני רואה בשאלה. כן. כאילו עכשיו, כאילו מה שבאתי להגיד, מהרעיון הזה אפשר לגזור עכשיו המון השלכות. לגבי איך לגרום למישהו לאהוב משהו, איך לגרום למישהו לשנוא משהו, איך ליצור אצל מישהו שינוי פנימי, אתה אומר לו תעשה משהו, ודרך זה אתה דוחף לו את המחשבה שהוא רוצה לעשות את זה. אבל אתה לא אומר לו, אתה כאילו יש מזה כל מיני סיפורים ועניינים. שתי שאלות. שאלה ראשונה, מה הגבול בין הגבולות? אין גבולות, סתם, בוא, אוקיי, מה הגבולות? נגיד בנקומה של הכסף. אוקיי. מה הקצה של הרווח החיים? נגיד, אני המטרה שלי נגיד, שגם שלא פגיע כסף, או שאני לא רוצה שיהיה כסף, נגיד,
המטרה של הגבולות. אוקיי. נגיד, כן, זה היה הדיון. כן, התשובה היא הגבולות. איפה המקסימלי שלי? תשובה. אני יכול להגיד. איזה סף המקסימלי? בעשייה? איזה מה זאת אומרת סף מקסימלי? נכון, המטרה שלי, שלא אכפת לי מהכסף, או המטרה שלי, הרעיון שלי, שאני לא רוצה שיהיה כסף מזה. נכון, זה מה שדיברנו. באמת. ואז אנחנו אמרנו שתעשה פעולות מסוימות. שירבטו את המחשבה הזאת. שירבטו את המחשבה הזאת, ואז יחזק לצלך את התחושה. באמת. עכשיו, השאלה שלי, מהו הסף המקסימלי של חוסר אכפתיות? הסף המקסימלי בחוויה? כן. עד כמה שיספק אותך. אתה נגיד לדוגמה, אומר, אני רוצה להרגיש שלא אכפת לי ילד, לא ילד. מה שאתה עושה, לוקח מהשקל ונותן. אוקיי, לא מספק אותי, אני עדיין מרגיש, אני מפחד שלא יהיה לי. עוד מהשקל נותן. ועדיין. עד שתקבל את זה, שזה לא מספק אותך. עוד שזה יספק אותך. עוד שתגיד, וואלה, עכשיו אני באמת מרגיש שיש לי. נתתי כל כך הרבה, זה לא כמו שיש לי. תבין, כי אם אתה עכשיו לוקח מהשקל ואתה נותן, אתה בעצם תומר למוח, יש לי. שהוא לא מאמין. מה, אתה לא מאמין שיש לי? הנה, עוד אחד. לא מאמין, לא עוד אחד. כמו שדיברנו על הצדקה עם רבי נחמן, שהוא כל פעם שם עוד שקל. יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, וואלה, יש לו. עכשיו, או שבסוף המוח ישתכנע שיש לך, הנה, מה, אתה לא רואה שיש לי? הנה, נתן לו. או שבסוף תגיד, אוקיי, אני מקבל את זה שאני לא משוכנע שיש לי. מה האמת, שיש לך או שאין לך? כאילו, זאת אומרת, אתה מנסה לחזק חוויה אמיתית, או שאתה מנסה פשוט לשקר במשהו. אם אין לך, תקצת אותו, ואם אין לך, ואתה תיתן, זה לא יגרום לכך שתרגיש שיש לך. אבל אם אין לך ותיתן, זה יגרום לכך שתרגיש שזה לא משנה לך אם יש לך או אין לך. הבנת את הנקודה? אם יש לך, ואתה רק מרגיש שאין לך, ותיתן, זה בעצם יגרום לך להרגיש שיש לך. פלוס יגרום לך גם להרגיש שלא משנה, פלוס יגרום לך גם להרגיש שאתה לא רוצה שיהיה לך. אבל בהנחה שאין לך, ואתה נותן, אז יותר ממה שזה מחזק את היש לי, זה מחזק את ה... לא אכפת לי אם יהיה לי או לא יהיה לי, ואתה מחזק את ה... אני לא רוצה שיהיה לי. אתה הבנת את הכוונה? רגע, זאת אומרת, בסיס של הבנה? השאלה תמיד, קודם כל אתה צריך להבין מה אני רוצה להרגיש. שיש לי... להרגיש שאין לי, להרגיש שלא משנה אם יש לי, מה אני רוצה להרגיש? בוא ניתן דוגמה לך, מה אתה רוצה להרגיש שאני? תן דוגמה ספציפית. שאני, מה, בגלל, אפשר לקחת את הדוגמה? כן. נגיד שלא אכפת לי. שזה לא משנה לי. אז ככל שאתה נותן יותר, ככה אתה משתכנע יותר, שזה לא משנה לך, למה? כי כשאתה בא לתת, זה כמו סוג של תרגולת, זה כמו, אתה מביא מישהו לזירה, בוא תריב נגדי. הוא רק מגדלך, ואז אתה מתאמן לראות עם מה שלמדת, אם אתה עכשיו יודע להסב את זה. עכשיו, אתה הבנת משהו, לא אכפת לי מי אלה לא יהיה לי, אוקיי, בוא נשים אותך עכשיו אויב, בוא נבדוק, כאילו למדת משהו, אוקיי, תן 50 שקל, לא, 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 לא נעים לי, רגע, אבל אתה למדת. זאת אומרת, הנתינה, לדוגמה, היא בעצם יצירת קונפליקט, אתה כאילו מביא לזירה מישהו מולך, אתה אומר, אוקיי, זה מה שהבנתי, עכשיו בוא נעשה לעצמי מבחן, תן. רגע, אני לא רוצה, רגע, אבל למה, אבל הבנת? הבנתי? כן או לא, כן או לא, אוקיי, תן. כנראה שהבנתי את זה. עכשיו, אתה אומר, רגע, לא הבנתי את זה מספיק טוב, אוקיי, צריך לחזור לחדר כושר עוד פעם, תן עוד אחד. כאילו הנתינה זה כמו שאתה יוצר עבור עצמך מניעה כדי שיהיה לך קונפליקט כדי לחפול, כי אתה כאילו יוצר מחלוקת עם עצמך כדי שתוכל לחזק את עצמך. אז איך זה דומה לזה שהבן לא אוהב את הבת? הרי הוא לא מבין שהוא לא במצב שהוא אומר אני מבין שאתה לא אוהב. רגע, אתה עברת נושא עכשיו? לא, אנחנו אמרנו שזה מקביל. לא, בסדר, אבל השאלה הקודמת איפה הגבול, אתה הבנת את התשובה? כן. מה הבנת? הבנתי, הגבול הוא הסף של ההבנה שלך. מה זאת אומרת? אם אתה מבין, נגיד, זה באמת לא משנה, נגיד, אז אתה כן יכול להביא את עצמך למצב הזה. אתה פספסת פה משהו. אין דבר כזה, אתה מבין שבאמת זה לא משנה, אין דבר כזה. כי באמת אתה מבין, אתה לא מבין שזה משנה או לא משנה.
באמת, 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 אתה כבר לא מבדיל אם זה משנה או לא משנה, אתה לא אכפת לך אם זה משנה, אם זה לא משנה, אם אני רוצה, אם אני לא רוצה, זה לא... כאילו, כל מה שאני מסביר זה טכניקות לחזק חוויות יחסיות. זה לא כדי להביא אותך לחוויה מוחלטת. כאילו, גם אם אתה תיתן את כל מה שיש לך, נגיד, תיתן את כל מה שיש לך, זה לא יגרום לך למה שזה לא משנה לך. כי בשכל אתה תמיד תחשוב שזה גם כן משנה לך. כדי להגיע למוחלט, אתה צריך ביזנס אחר. רק תהיה מודע לזה, זה כדי לחזק חוויות יחסיות, זה לא כדי לחזק, זה לא כדי לחזק לחוויה מלאה. גם אמנות יחסיות. גם אמנות יחסיות. נכון, נכון, הכל יחסיות. הבנה מוגדרת בטבעה יחסית. אני רוצה לחדד את זה עוד פעם, כי זה יתחדד עוד קצת, תסתכלו. כשאתה בעצם, הפעולה, אתה בעצם יוצר קונפליקט לעצמי בתוכך. הבנת בנקודה, אני אסביר את זה פעם בדימוי. נגיד לדוגמה, בן אדם מתאמן איזו אמנות לחימה, ואז אומרים לו, בוא עכשיו נבדוק אותך, אז מביאים לו לוחם או לא, שעלה כדי לבדוק, ואם הוא לא מצליח, אז הוא חוזר להתאמן, אז עוד פעם לוחם, לא מצליח, עוד פעם תחזור להתאמן, לוחם עוד פעם. עכשיו, זה אותו דבר, אתה אומר, הבנתי ש... X, הבנתי שאני לא מפחד להתחיל עם המחורה. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק, לך תתחיל איתה. אני לא רוצה להתחיל איתה, לא, לא. תתחיל איתה בשביל הכיף. סתם, תחליט שאתה רוצה, תתחיל איתה. עכשיו, ושם אתה מגלה, אם אתה באמת יכול להתחיל איתה, לא יכול להתחיל איתה. ככה זה דבר, אם אתה לא מצליח, לא הצלחתי, אז עכשיו אני אחזור ללמוד, לעשות פעם, אחזור ללמוד, לעשות פעם. עכשיו, מה בנדה אומר, רגע, הבנתי שאני לא אמור לפחד להתחיל איתה. בכל זאת אני מפחד להתחיל איתה. זה נקרא פער בין ההבנה לבין הסוויה. תשובה, אחד, אתה יכול לקבל, נכון, אני מבין שאני לא אמור לפחד להתחיל איתה. ובכל זאת אני מפחד להתחיל איתה. זאת האמת, ואני מקבל את זה. למה? כי אני רוצה שיהיה בתוכי פרדוקס, כי אני רוצה לסבול, כי אני נהנה מזה שרע לי, כי סיפורים כאלה ואחרים. האפשרות שנייה, אתה אומר, נכון שאני מקבל את זה, או תוספת, נכון שאני מקבל את זה שיש בתוכי פרדוקס, אבל אף על פי כן, אני רוצה לחזק בתוכי את הצד שאומר שאני לא מפחד להתחיל איתה. אם אתה רוצה לחזק בתוכך את הצד שאומר, אני לא מפחד להתחיל איתה, אז תחליף את עצמך להתחיל איתה. עכשיו, שאתה עוד יותר מפחד להתחיל איתה, יפה. אז כשאתה מכריח את עצמך להתחיל איתה, הדבר היחיד שיכול להגן עליך, יכול להגן עליך מהפחד להתחיל, זה בעצם ההבנות שלך. וכשאתה הולך להתחיל איתה, אז בעצם אתה בודק עד כמה הבנתי באמת שאני לא צריך להתחיל, כאילו, רק כשאתה מכניס את האש, אתה בודק באמת כמה הכפפה עובדת. זאת אומרת, אתה אומר, בוא נתחיל איתה, ואז אתה פתאום, כשאתה מתחיל איתה, אתה פתאום רואה מה לא הבנת בלמה אתה לא אמור לפחד להתחיל איתה. כי אתה יכול לראות פחד להתחיל, אתה לא מפחד להתחיל איתה, ואתה מפחד, עכשיו איך אתה יכול לחשוף אם באמת הבנת במאה אחוז שאתה לא מפחד, פשוט תבדוק את עצמך, לך תבדוק, תעשה. זאת אומרת, אתה יכול לקבל את זה שיש פער, אתה יכול לקבל, אבל אם אתה רוצה לזהות את הפרצות, אם אתה רוצה לבדוק מה לא הבנתי מספיק טוב, דוגמה, אתה מבין משהו, יש פה המון דברים, נגיד שאתה אומר, הבנתי משהו, אבל אני מרגיש שלא הבנתי לא מספיק טוב, מה שצריך לעשות זה לבדוק, אוקיי, מה הבנתי? מה נראה לי שהבנתי? אם הייתי מבין את זה יותר, מה אני חושב שהייתי עושה? ללכת לעשות את זה, וזה בעצם הקפיץ החוצה את החוסר הבנה, זה בעצם יחשוף לך מה עוד לא הבנת. זה כמו, אם הייתי יותר חזק, מה הייתי עושה? X. אני עכשיו אנסה לעשות את ה-X הזה, ואז תוך כדי שאני אנסה לעשות אותו, אני בעצם אראה במה אני לא מספיק חזק. ואז אני אומר לה, אני יכול ללכת לתקן את זה עוד פעם, ואז אני אבדוק את זה, ואז אני אתקן את זה, ואז אני אבדוק את זה. עד, או שאני אגיד, וואלה, אני באמת בטוח שאני יכול לעשות את זה, או שתגיד, אני באמת מקובל עליי שאני לא יכול לעשות את זה. הבנת את הנקודה? הרעיון הוא שאתה בעצם יוצר עבור עצמך מבחן כדי לחשוף מה עוד לא הבנת. כמו נגיד אתה שיעור אנגלית, למדת אנגלית, אתה אומר, אני יודע לדבר אנגלית. אוקיי, בבקשה, לך, תגיד, מביא לך איזה מישהו שהוא רק דובר אנגלית, בבקשה, תסביר לו איך להגיע לשם. או תוציא ממנו משהו. אתה מדבר איתו, תשיג ממנו אינפורמציה כלשהי. עכשיו, בוחנים אותך. אז פתאום אתה מתחיל לדבר איתו, אז הוא אומר, אני איך אומרים, אז אתה עוד לא יודע, נכון? בבקשה, לך תחזור ללמוד. אני יודע ללמוד. אוקיי, בבקשה, לך לדבר איתו, תוכיח משהו אחר.
עכשיו, בכל פעם, אני חטרף, כי אם אתה אומר, אני כבר התקדמתי, אומרים, אבל אני חטרף, לא לחטרף. עכשיו, אתה מיוזמתך אמור לעלות את הרף, כדי לבדוק מה לא למדת. נגיד לדוגמה, אבל אני אתן את הדוגמה של הקרב. נגיד לפני הקרב, אתה יש לך עכשיו קרב באליפות העולם, עם אלוף העולם, אז אתה אומר, אני מוכן לשלם כסף לאנשים שבואו להילחם איתי, כדי לגלות את הפרצות שאני מחר יכול לחטוף מהאלוף העולם. כאילו, הם עוזרים לך בעצם לגלות במה אתה לא מספיק טוב. עכשיו, איך אתה עושה את זה? אתה עושה את זה מול עצמך. אתה אומר, מה הבנתי? אוקיי, אם הייתי מבין את זה יותר, מה אני חושב שהייתי עושה אם הייתי מבין את זה יותר? X, תעשה, תכריח את עצמך לעשות את ה-X, ואחרי זה שאתה מכריח את עצמך לעשות את ה-X, זה בעצם ייצור אצלך קונפליקט, זה כאילו יציף החוצה את הקונפליקט בין מה שאתה... זה כאילו יראה לך מה עוד לא באמת הבנת. אז אתה תוכל להגיד, או, הנה, לא הבנתי את זה, בוא נראה איך אני מבין את זה יותר. הבנו? מה אתה מבין? לעשות המבחן לעצמך. אבל אני יכול להגיד לך, עליי באופן אישי, שיש את המבחן הזה עליי. אה, נכון, כי אתה מפחד גם מדי של המבחן. זה לא המבחן עצמו. המבחן אני יכול לעשות, לא בעיה, שאלתי, אני מניח את האמר עוד פעם. אבל, לקחת את המבחן. זאת אומרת, לנסוע נגד כיוון התנועה. להכריח את עצמך לעשות הפוך. נכון, זה קשה, אבל אפילו שאתה מכריח את עצמך לרצות לעשות הפוך, גם זה עצמו מזכיר לך בטרה. זה או שתקבל את זה שיש לך פער, יש כמה אפשרות, אפשרות אחת פשוט תקבל את זה, שיש לך פער בין מה שאתה מבין לבין מה שאתה מרגיש. תקבל את זה. אפשרות שנייה, תסבול מזה. אפשרות שלישית, תשנה את זה. או שתקבל את זה שאתה לא מרגיש את מה שאתה מבין, או שתסבול מזה, שאתה לא מרגיש את מה שאתה מבין, או שתפעל כדי לשנות את זה. או על ידי חיזוק ההבנה, זאת אומרת, אבל אין לי מה לחזק את ההבנה, אני כבר מבין מספיק טוב. אוקיי, אז בבקשה לך תיישם, מה זה יגלה לך, מה עוד לא הבנת? נגיד ניקח לגלות בחורה. זאת אומרת, למדתי והבנתי שאני לא צריך לפחד להתחיל איתה. אוקיי, אבל אף על פי כן, פחד להתחיל איתה. מה האפשרויות עומדות בפניך? אחד, תקבל את זה שאתה מבין שאתה לא אמור לפחד להתחיל איתה, ואתה נכון, תוכל להתחיל, אתה תקבל את זה. אפשרות שנייה, תסבול מזה. נכון, רע לי החיים קשים, אני מבין שלא צריך לפחד להתחיל איתה, ואני בכל זאת מפחד, נכון, החיים קשים. אפשרות שלישית, תחזק אצל עצמך את התחושה שאתה לא מפחד להתחיל איתה, ואיזה שתחזק את ההבנה. אתה אומר, רגע, איך אני יכול לחזק את ההבנה? אני כבר מבין מספיק טוב שאני לא צריך לפחד להתחיל איתה. אתה יודע איך לחזק את ההבנה? בבקשה לך תתחיל איתה, אז זה בעצם יראה לך מה לא הבנת. כשתתחיל איתה, זה בעצם יקפיץ לך החוצה את כל הדברים שלא הבנת. כאילו, תתחיל איתה, תראה שאתה מפחד, תחזור למדך, למה פחדתי? רגע, כאילו, תנתח את זה, ואז תראה מה עוד לא הבנת. אז אומר, או שתקבל את הפעם, או שתסבול ממנו, או שתשנה אותו לידי הבנה, ואם אתה לא מבין מה לא הבנת, אז איך תיישם, אז אגיד לך מה לא הבנת. נכון, או שתקבל את זה שאתה מכין בשל גרוע, או שתראה, או שתתנסה, רק שתצליח, רק שתהיה מרוצה, או שתקבל את זה שאתה לא שף, נכון? הסיפור כזה. הבנו? הבנת? שם נתנו לך שיעורי בית, נכון? מה שיעורי בית שלך? אם יש הבדל או איפה יש הבדל? מי אמר שיש? מה אין הבדל? נכון, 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 נכון. אני דווקא שמתי לב שאני צריכה יותר להבין, כי אצלי, לא יודע. לפעמים, אני אתן לך משהו, תקשיבי, אם את לא מבינה מה את לא מבינה, לפעמים את אומרת, מה אני לא מבינה? מה אני לא מבינה? נכון? מה שאת צריכה לעשות זה לשאול את עצמך, אם הייתי מבינה את זה יותר, מה הייתי עושה? ולעשות, ואז זה בעצם יגרום לך להבין מה לא הבנת. אתה יודע מה אמרת עכשיו? איך אני יודע איך אני אבין יותר? עוד פעם. לא. מי יכול להסביר לה עכשיו? תסביר לה אתה. מה? נהיה. טוב. תסביר לה אתה עכשיו. תסביר לה. היא שאלה, איך אני אבין יותר מה אני צריכה לעשות?
טוב, תני דוגמה, יש לך דוגמה ספציפית להבנה וחוויה? לא, הלימודים שלך, אני מנסה להבין אותם. אוקיי, אז תשאלי את מה הטוב של מה אם הייתי מבינה יותר את עלייה, בוא נגיד כללי, אם הייתי מבינה את עלייה, זה לא ממש בדיוק מה שמעתי פעם קודם. אם הייתי מבינה את עלייה באופן כללי יותר, מה הייתי עושה אחרת? חושב, יש משהו שחושבת שהיא עושה אחרת? לא יודע מה. אז בשביל מה לך להבין אותי יותר? כן, זה תעסוקה. תעסוקה? בשבילי, כן. אז זה טוב שאת לא מבינה אותי, ככה יש לך תעסוקה. אוקיי, אז תתבונני בזה. סתם. בכל מקרה, באופן כללי, אם אתה מוצא פער בין מה שאתה מבין למה שאתה מרגיש, איפה יש פה פער אבל בין מה שאתה מבין למה שאתה מרגיש? זאת אומרת, אני מבינה ש... אבל אני לא חובה ש... תשובה, אתה צריך להבין יותר. מה אני יכול להבין יותר? תשובה, לך תעשה, אז זה יגרום לך לגלות מה אתה לא מבין. הבנו? שאלות? מה שאני אומר בעצם כאילו זה איך... איך להוריד את העודף הבנה במחאות. כאילו, זאת אומרת, אם יש לך הבנה שהיא גבוהה, אבל בשטח כאילו לא מתחדק. צריך להוריד את הבנה. לא... לא להמשיך להבין. זה רק להרחיק אותך. כל עוד שזה לא מתואם ביחד. למה, תרחיק, אבל... זה מרחיק. צריך לחבר. לא נקרא להיכנס לזה. אני באופן כללי שיכול להגיד לך שזה כן מרחיק. מהבט מסוים זה מרחיק, מהבט שני זה מקרב. אוקיי, אז מה עושים בכל זאת כדי לקרב? זה מה שאני אומר, להוריד את העודפים של ההבנה. את כל הקליפות, את כל מה שאתה חושב שלנו. איזה עודפים של ההבנה? הוא מתכוון לומר, לפעמים אתה מבין הרבה מעבר למה שאתה מרגיש, ואז זה אומר שגם מה שאתה מבין זה לא נכון. אבל לא, זה קל. זה המשמעות של מה שאמרת, זה אם אתה לא מבין למה שאתה מרגיש, סימן שגם מה שאתה מבין לא נכון. כי אם פעם אחת אתה תבין משהו נכון, אתה לא תרגיש אותו. ובכל מקרה יש פער תמיד בין ההבנה לחוויה, עד שאתה מגיע לסוף, ואז אין שום פער בין שום דבר לשום דבר, ואז במילה לא יכול להיות פער בין הבנה לחוויה. תמיד יהיה פער בין ההבנה לחוויה. זה ייגמר רק בשלב אחד. כשתבין ותרגיש ב-100% שאין הבדל בדבר לתוכו, במילה אחרי מאותו רדב ואילך, אתה כבר לא יכול לחוש פער בין שום דבר לשום דבר, וכנגזרת של זה, אתה כבר לא יכול לחוש פער בין הבנה לחוויה, למרות שהם נראים שונים. בעיניך אפילו. הבנו? יש שאלה. כן, עוד שאלה. אם אפשר. אפשר, אפשר. השאלה שלי, כאילו, אם הפתרונות האלה הם יחסיים, אז מי שמחפש את ה... נגיד, מי שמחפש את המקלט, איך זה יכול לעזור לו? כאילו, יכול לחשוט לו לסבוכת. קודם כל לחפש את המוחלט, זה גם כן סוג, להכניס אותו לסבוכת כי הוא נאחז יותר בפתרונות החסיים. כן. תראה, קודם כל, עצם זה שאתה מחפש את המוחלט זה כבר תהליך של לחפש. לחפש משהו זה כבר בתוך משחק של יחסים. באמת? כן. זאת אומרת, אני לא אמרתי לך אם זה טוב או מה, אני רק אמרתי לך, תקשיב, יש חוויות יחסיות שאם אתה רוצה לחזק אותן, יש טכניקה. אני שואל איך זה יועיל לו. אני אתן לך את התשובה. אם אתה... בכל מקרה, כאילו, אז איך אתה מגיע לכל המוחלט? אז זה שאלה אחרת, איך מייחסים מגיע למוחלט? גם שאלה. אפילו בלי לעשות כלום. איך מחיפוש דברים מוגדרים אפשר להגיע לדבר לא מוגדר? תשובה, אולי בסוף לא מגיעים לדבר לא מוגדר, אולי בסוף מגיעים גם לדבר מוגדר. אולי בסוף מגיעים לדבר מוגדר? מי אמר לך שבסוף מגיעים ללא מוגדר? אולי מגיעים למוגדר? על ידי שתעבור את כל היחסים, בסוף תגיע ליחסי המוחלט. שביחס אליך זה הכי מוחלט. אני יכול לפרט את השאלה? אה? אני יכול לפרט את השאלה? לפרט? כן. תפרט. כי בן אדם יכול להגיד לעצמו... אני נתתי לך דוגמה. גם אם תיקח את כל מה שיש לך ותיתן הצדקה, זה לא יגרום לך להרגיש שלא אכפת לך אם יש לך כסף. גם תסחוב, גם תכניס את היד לאש, זה לא יגרום לך לפחד מלאש, זה לא יגרום לך להפסיק לפחד מאש. כן. זה לא עובד לך. זה יגרום לך פחות. זה לא יכול ליצור קונפליקט. אבל אז לפחות תוכל להבין מה אתה רוצה, פה או שם. כי אתה בעצם מעלה את עצמך לזירה כדי לבדוק האם אני בכלל בתוך מה שהבנתי.
אבל זה לא מוחלט. מוחלט זה סיפור אחר. מוחלט בשביל זה צריך להתקשר ולדבר איתי באופן אישי. אוקיי. מה, אתה רוצה את המוחלט? ככה לפתרון קסם? נו, אמר את זה להגיד. אמרת לפרט את השאלה. כן, הייתה התייחסות מסוימת. הייתה התייחסות מסוימת שלך ב... אז קיבלת את התשובה? מה רצית לשאול? כן, לא, לא, אבל רציתי לשאול, אבל בכל זאת, כאילו, כי מי שמחפש, נגיד לסתם דוגמה, בלמד את הכסף, מי שעוזר להגיע לאפס התייחסות לכסף, אפס, אחוז, אבל אם הוא יהיה לו התייחסות מסוימת לכסף, זה לא... אי אפשר להגיד אפס התייחסות, אפס התייחסות לכסף, זה אפס התייחסות לכל דבר, אפס התייחסות לכל דבר, זה תהליך אחר. לצורך העניין גם הוא עושים אותו בצורה יחסית. כי כל מה שאני אי פעם יכול להגיד לך זה דברים יחסיים. זאת אומרת, בכל מקרה אני אתן לך עצות יחסיות כדי להגיע למשהו מוחלט. בכל מקרה. אז כאילו אני מבין שמאות השאלה שלי זה איך בכלל... מאות השאלה שלך זה איך בעצם לתהליך של חיזוק דברים יחסיים אפשר להגיע לך לשחרור מדברים יחסיים. זה בעצם מאות השאלה שלך. שאלה? מי יודע? אולי אי אפשר, אולי בסוף תגלה שלא משנה מה אתה עושה, אתה לא מצליח להשתחרר. אז תגיד, וואלה, מקובל עליי שאני אתרגו אותו. גם זאת אופציה. אבל איך אני יכול להגיע לזה באופן מוחלט? עם שאלה. כי זה לא באמת ענק. אתה יכול להגיד, אוקיי, אבל איך פעולות יחסיות יפיעו לי לחווה מוחלטת. אוקיי, מה אתה רוצה לשאול? או להגיד? לא, אני שרקת סריקת חוויות שלי האחרונות ו... נכנסתי לבנק ויש מאוד שנכנסתי ורגשתי שאני ממש נלחצת בעצם כניסה שלי לבנק. וכמה לפני כן עבדתי לעצמי שיש לי כסף, שהכל בסדר, כשנכנסתי הרגשתי... חשבתי לעצמי שזה בסדר, שיש לי כסף, שאני לא חייבת, ממש דומה מאוד למה שהתחורה הזאת הגיעה. לעצם רוב האנשים, זה אותו סיפור. אבל כשנכנסתי לבנק, אני שם את נכנסת. אני רוצה להגיד לך, בעיקר אלה שיש להם, יש סיכוי יותר גדול שהם מרגישו שאין להם. למה? למה ככל שיש לך, יש סיכוי יותר גדול שתרגיש שאין לך? למה? כי כדי שיהיה לך כל כך הרבה, אתה צריך להזדהות המון עם המחשבה שאומרת אין לי. כי אם לא תזדה המון עם המחשבה שאומרת אין לי, איך יהיה לך? אתה כל בוקר צריך להגיד אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, כדי שיהיה לך. אז אתה כל כך הרבה לדעת לחשוב שאין לך, אז גם כשיש לך אתה יודע לחשב שאין לך. אז גם כשהביאו לך את הכסף, אתה כבר לא מרגיש שיש לך, ואתה רגיל לחשוב שאין לך. נכון. זאת אומרת, הסיכוי שתרגיש שאין לך כסף גדול ככל שעבדת יותר קשה. האם זכית בלוטו? אתה לא התאמצת כדי שיהיה לך, זה יכול להיות שאתה נהנה מזה. אבל אם עבדת בעבודה קשה להשיג את הכסף, אז עכשיו אתה עוד יותר מפחד לאבד אותו, כי אתה המון הזדהית עם המחשבה שאני רוצה אותו. אז אתה עוד יותר מרגיש שאין לך. כן, אתה כאילו כל כך נאחזת. אני אגיד עוד פרדוקס. בעיקרון, יש מישהו שאמר שאחד הדברים הטובים שעשו לו מזה שהוא הכיר אותי, שהוא התחיל לרווח הרבה יותר כסף מה שהוא הכיר אותי. מישהו מסוים, אמיתי. אני לא מאמינה. לא בסדר, יש הרבה אנשים, אני מדבר על משהו ספציפי. עכשיו, מה שקורה אצלו שהוא כבר נכנס לחרדות, אדון X, אתה יודע על מי מדבר? אדון X, אדון אופציות. כן, כן, אדון X. בכל מקרה, הוא עכשיו, כי למה? כי נהיה לו שכל, והוא התחיל להרוויח כסף, וכו' וכו' וכו'. מה שקרה אצלו, זה שהוא היה חרדתי קודם, ועכשיו בגלל שהוא גילה יותר אופציות להרוויח כסף, כי נהיה לו שכל, עכשיו הוא נהיה חרדתי עוד יותר. עכשיו, מה קורה? עכשיו, כדי להרוויח כסף, יש פה עוד פרדוקס, כדי להרוויח, הוא גם לא מרוויח, כי הוא מפחד להפסיד, ואז הוא לא מסתכן. זאת אומרת, שאם הוא לא יפחד להפסיד את הכסף, הוא יוכל להרוויח עוד יותר כסף. אז הוא בא לכמה פעמים, וגרמתי לו לא לפחד להפסיד כסף, ובזכות שהוא התחיל להרוויח עוד יותר כסף, ואתה עכשיו הוא עוד יותר מפחד להפסיד את הכסף, בכל מקום נכנס לך רעדות רציניות מהקטע של הכסף, אבל עכשיו, אז אני אומר לו, טוב, אז תבוא לפגישה, אני אעזור לך. אז הוא אומר, לא, אבל זה לא יהיה לי כסף. עכשיו, אני אומר לך, זה הסיפור, שהוא מפחד על הכסף, כאילו, יש לו פחד לאבד את הכסף, הוא אומר, אז בוא נטפל בזה, אבל הוא פשוט מפחד לשלם כסף כדי להתרפות שזה יקרה לי. אז אמרתי לה, כסף, דבר אחד הוא לא יכול לקנות לך, הוא לא יכול לקנות לך את השקט הנפשי עם הפחד לאבד אותו. כל פעם, אתה יכול לקנות בכסף הרבה דברים, אבל הפחד לאבד אותו,
אתה לא יכול לפתור, אתה לא יכול בכסף לקנות את ה, את ה, את ההיעדר פחד לאבד את הכסף. כי לא משנה מה אתה קונה בכסף, אתה עדיין צריך אותו, אתה לא יכול להגיד, אני בוא בכסף, כמה עולה לא לפחד לאבד כסף? יש ביטוחים. אבל בסדר, זה גם עולה כסף, וגם אז אתה מפחד, ואולי הביטוח ייפול. כל המהות של הביטוח זה לבטח אותך כדי שיהיה לך. אז אין שום ביטוח, אין שום ביטוח שיכול להגיד לך את התחושה, תקשיב, גם שאני לא יהיה לך. אין ביטוח כזה. כל הרעיון של הביטוח, כשאתה עושה ביטוח, אתה בעצם... כשאתה עושה ביטוח, לא, כשאתה עושה ביטוח, כשאתה עושה ביטוח, אתה בעצם מחזק אצלך את המחשבה של אני לא רוצה שלא יהיה לי. זאת אומרת, לא משנה כמה כסף תשלם, אתה לא יכול לקנות את התחושה של לא אכפת לי שלא יהיה לי. תמשיך עם ההתחלה. זהו, אני זוכרת שיצאתי שנרגשתי לכל אישה, ובאמת, לא יכולתי לשלוט בתחושות שלי, וההבנה שלי הייתה פה, והתחושות שלי היו פה, אני ממש הרגשתי את ה... ממש את ה... זה היה פעם, שאתה את ההבנה, לחבר? ואחר כך, ממש לחמש השבוע ככה, ישבתי להסתכלת את זה, זה היה נורא. ואני פשוט לא יכולתי לעצור את הרעד בגוף, זה היה... אז אני מכיר מישהו, ששרף, לקח כסף ושרף אותו. פשוט שנה אותו. שאני למה? הוא הביא... צריך לשרוף ככה הרבה דברים, אוקיי. אולי בסוף צריך לשרוף את עצמך. אני גדל. אולי בסוף תצטרכי לשרוף את המחשבה שעומדת לך שאת צריכה לשרוף את עצמך. אבל בסופו של דבר, אתה יכול לשרוף את המחשבה שאומרת לך רע לי מכך שאני מפחד. אתה מפחד להפסיד כסף. זאת אומרת, אני כל כך שונא אותו שאני כבר מוכן לשרוף אותו. אבל אתה לא שורף אותו כי אתה מפחד ממנו. אתה שורף אותו כי אתה לא מוכן לפחד ממנו. אז אתה צריך לשרוף, זאת אומרת, אתה יכול לעשות הפוך. אם אתה מפחד להפסיד כסף, עכשיו לך תעבוד עוד יותר קשה כדי להכניע את הפחד, כדי אתה כאילו אומר, אני לא מוכן לסבול מזה ש... מהפחד. עכשיו תגיד לו, אני מוכן לסבול מהפחד, ואני עכשיו אגיד לעצמי עוד יותר שאין לי, כדי שהפחד יהרוג אותי. משהו כזה. אפשר לעשות את זה מכמה זוויות. טוב. יש בזה המון זוויות. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. רבי נחמן בסיפור שלו, בסיפור של רבי נחמן על הבעל לתפילה, הוא מספר שהייתה מדינה של הממון. זה סיפור נקם מעצמו בעל תפילה. הייתה את המדינה של הממון שאצלם הכל סבב סביב העניין של כסף. עכשיו, אם כבר מדברים על הנושא, נגיד עוד משהו אחר, שההבדל בין ה... אמרתי הרבה פעמים שיש כמה דרגות, יש את אלה שחוסכים, יש את אלה שכל יום נותנים את כל מה שיש להם, ויש את זה שחוסך והוא מרגיש שיש לו. עכשיו, מה ההבדל? שהוא ש... וזה רק הבן אדם מול עצמו. זה לא משנה מה מול אחרים, זה מול עצמו. יש... הצדיק, במרכאות, הוא מסוגל לרצות כסף הרבה יותר ממה שאתה רוצה כסף. למה? הוא לא מפחד להרגיש רע מזה שהוא רוצה. כי הוא באופן עקרוני יוצר עבור עצמו את הרצונות של עצמו, אז הוא לא מפחד להשתוקק, הוא לא מפחד להיפגע מזה שלא יהיה לו. אחר כך. אבל אף על פי כן, למרות שהוא רוצה, הוא גם יכול לשרוף אותו. זה ההבדל. זאת אומרת, שני אנשים הולכים לעשות את הפעולה, אבל שני אנשים הולכים לעבוד. אבל הצדיק לצורך העניין, הוא משיג את התכלית מעצם העבודה עצמה. יכול להיות יותר מזה שהוא אמר, אני רוצה את הכסף, רק כדי שלא תרוץ לנו אחת הפעולה. שמעת אמרתי? יכול להיות שהוא אמר, אני רוצה את הכסף, הצדיק הוא לא רק שלא אכפת לו מהכסף, יכול להיות שהוא אמר, יכול להיות למה הוא אמר, אני כל כך רוצה את הכסף? לא בגלל הכסף, כדי שהוא בכלל יעשה את הפעולה, הוא כל כך רוצה לעשות את העבודה. שומע, מה איך אני יכול לגרום לעצמי לעשות את העבודה? יש שם בסוף כסף טוב, בוא נגיד לעצמי שאני רוצה את הכסף כדי לעשות את העבודה בכלל. אז תגיד רגע, אז אם הוא רוצה לעשות עבודה, שעשה את העבודה בלי הכסף. לא, אבל זה כמו שאמרתי בקודם, הוא צריך לשכנע את עצמו שהוא רוצה את זה בשביל משהו אחר, כדי להרגיש רע מזה שהוא עובד, כדי להפיק הנאה מזה שהוא מרגיש רע מזה שהוא עובד. שזה מניפולציה כזאת, סיפור שלם. בכל מקרה, רבי נחמן בסיפור על הבעל תפילה, הוא אומר שהם הגיעו לאיזו הבנה מסוימת שהם הרגישו, כאילו ברגע שהאנשים אכלו את המאכלים, היה שם המאכלים מסוימים, שברגע שהם אכלו את המאכלים, אז הם ישר חיפשו כל אחד בדק.